הסיבה שבגללה תוכנית עולים ביחד כמה בשנת 2006, סיבה לזה שאדווה ואני התחלנו את כל התוכנית הזאת, הייתה העובדה הנתונה ש-4,500 אקדמאים יוצאי אתיופיה חיים היום בישראל, ופחות מ-15% מהם מושמים בעבודה הולמת למה שהם למדו. כשעורכי דין וכלכלנים עובדים כמאבטחים או בעבודות מזדמנות, צריך לעשות משהו כדי לשנות את המצב, ואי אפשר לסמוך על זה שהזמן שיעבור יפתור את זה. יש לנו היום המון בוגרים של BA, של MA, אבל מה שקרוי הישורת האחרונה, זה היה החלק שחסר, ובעולים ביחד, הדגש הוא על הישורת האחרונה. השלב הראשון וההכרחי של תוכנית עולים ביחד, זה לגרום לכך שמשתתפי התוכנית יוזמנו לרענות עבודה במקומות עולמים. מכיוון שזה לא קורה באופן טבעי, מה שאנחנו עושים זה משתמשים ברשת המתנדבים שלנו, באנשים בכירים במשק, באנשים מקושרים, שמרימים טלפון לקולגות ומבקשים בקשה אחת. תנו למשתתפי עולים ביחד, לאקדמיים מתקנים צ'אנס להתראיין ולהוכיח את עצמם. אני מהנדס אלקטרוניקה, חפשתי עבודה שעולמת את כישוריי, ולא יכלתי למצוא מקום עבודה כזה. צביק עזיב, שהוא חבר אישי שלי וחבר טוב שלי, הרים לי טלפון, וסיפר לי קצת על העמותה של עולים ביחד. הבנתי מצביקה שמשה הוא בחור מאוד מוכשר. אנחנו קראנו למשה לרעיון לחברה. הוא הרשים מאוד את האנשים. הצטרף אצלנו למערך של התמיכה הטכנית בלקוחות. ואני מוכרח להגיד שהיום, אחרי שנה וחצי, אנחנו מאוד מרוצים ממנו. בעזרת התוכנית ועמותת בנדלי עוד אליי, הצלחתי להגיע לרעיון עבודה בחברת ECI, התקבלתי וטוב לי. למעשה, אנחנו באמצעות הרשת החברתית שלנו פותחים דלת לאנשים כישרוניים על בסיס הכישרון שלהם בלבד, אבל אין להם פשוט מספיק שרים להעמיד את עצמם במקום שייתן להם הזדמנות אובייקטיבית לקבל את העבודה. משה, בהצלחה. תודה רבה. אני מקווה שיהיה לנו עוד הרבה הרבה אנשים טובים כמוך, ותביא עוד חברים שלך שיצטרפו אלינו, ויהיה לנו כיף להיות איתם. אוקיי, בסדר. בהצלחה. תודה, תודה. עם סיום לימודי התואר השני שלי, התקשיתי למצוא מקום עבודה הולם שבו אני אוכל למצות את עצמי מבחינת הקריירה ומבחינת שילוב הלימודים של התואר השני עם העבודה. לכן פניתי לעמותה עולים ביחד. מאוד קשה להם למצוא עבודה. אחד, בגלל כשהם מופיעים, זה קרה אפילו פה. אז חשבו שאני הולכת להביא עכשיו איזה עובדת זוטרה, לא אגזים יותר מזה, לעבודה. זה אחד, כי זה איזושהי תפיסת עולם מאיפה הם באים, מה הם מסוגלים לעשות וכן הלאה. והדבר הנוסף הוא שאין להם דודים. עדיין לא בעמדות מפתח. הם יהיו הדודים של האחיינים שלהם. זה הדור. בתוכנית המנהיגות והשערה של תוכנית עולים ביחד, יחד עם המרכז הבינתחומי בהרצליה, המשתתפים האקדמיים מקבלים כלים להצטיין. הסדנאות הן בנושאים כמו תקשורת בין אישית, הצגת פרזנטציות, ניהול מסע ומתן, ניהול פרויקטים. עולים ביחד נתן לי כלים בעצם לבנות את הביטחון העצמי שלי. היום אני מרגיש שאני יכול להכין מצגות לבד, להתמודד מול פרזנטציות, מול אנשים בדרגים ממש גבוהים, שלפני העמותה לא הייתי חושב על זה אפילו. התוכנית מחברת לכל אחד מהמשתתפים האקדמיים יוצאי אתיופיה בתוכנית מנטור. המנטורים הם אנשים בכירים, ותיקים במשק הישראלי, במשרות בכירות, שמלווים במשך שנה לפחות את האקדמאים, מייעצים להם מעין אחים גדולים מקצועיים, שמוודאים שאנשים יממשו את הפוטנציאל שלהם. אני חונך את דני, צעיר מקסים ומאוד מוכשר. בתור חבר, הוא נותן לי כל עזרה שהוא יכול, בתחום העבודה, בתחום החיים. אני רואה לעצמי כבוד גדול את האפשרות להקשיב לו, לייעץ לו, ובצורה כזאת שדני מהר מאוד יוכל להפך לחונך לאחרים. אחד השאלות בפגישה הראשונה שלנו עם אהרון זה היה, אתה בתור מנהל גדול, אתה עסוק, מה אתה צריך אותי? הוא אמר לי, דני, אנחנו רוצים חברה מתוקנת. העמותה לא סידרה לי עבודה, העמותה סידרה לי רעיון עבודה. ועל זה אני רוצה להודות להם. החבר'ה הבוגרים הללו, המצטיינים הללו, המהנדסים הללו, צריכים להתחיל את הקריירה ולשמש מודל לחיקוי, להוות את שכבת המנהיגות והקטר של הקהילה.
בלי זה, כל ההשקעה הקודמת ירדת לטמיון. בזכות השינויים שעברתי, אני נמצאת במקום טוב, וזו רק ההתחלה. ובסוף, אני אהיה מנהלת בנק. אני ממש ממש מאושרת שזה קורה בזמן שבדיוק סיימתי את התואר, ובזמן שאני בדיוק צריכה את הכלים והמקום הנכון להתפתח בו. תודה. עולים ביחד אתם גדולים. אני מקווה מאוד שבעתיד הילדים שלי לא יצטרכו את העמותה הזאת, ואני מקווה מאוד שמכאן והלאה אנחנו רק נצמח ונגיע כמה שיותר רחוק. אנחנו צריכים את העזרה שלכם כדי שהחלום הזה יהפוך למציאות. אנחנו צריכים עוד מנטורים ועוד אנשים שיפתחו דלתות למקומות עבודה. אנחנו צריכים עוד מעסיקים שיפתחו את הדלת ויתנו הזדמנות. אנחנו צריכים את עזרתכם. הצטרפו אלינו ונגשים את החלום.